הבוקר חשפנו תשתית טרור של חיזבאללה על גבולנו הצפוני ברמת הגולן. זה הישג חשוב מאוד למודיעין הישראלי וליכולות המבצעיות של צה"ל. הקמת תשתית הטרור היא חלק נוסף בפעילות האיראנית נגד ישראל. יש לי מסר ברור לאיראן ולחיזבאללה. אנחנו יודעים מה אתם עושים, אנחנו יודעים איפה אתם עושים זאת. מה שחשפנו הבוקר הוא רק קצה הקרחון ממה שאנחנו יודעים. ישראל לא תאפשר לכם להתבסס צבאית בסוריה. ונמשיך לפעול בדרכים גלויות ובדרכים סמויות כדי לסכל את המזימות שלכם.